יש מחשבה בתקופה הזאת של אולי לעזוב את טוניס, אולי ללכת למקום אחר, או ש... נען. אין. לא, לא היה. אין אפשרות. לא היה, תראה, בשביל ללכת להעתיק מקום, צריך בן אדם שיקבל אותו במקום אחר. היו כאלה שקמו וחיפשו מקום אחר? מעט, טוניסאים עצמם. אלה שהיו בטוניס, אלה טוניסאים, בטוניס עצמה הייתה קהילה יותר מפותחת. מעטים מהם, לא, עזבו או לאלג'יר או למרסיי או משהו כזה, אבל חלקים קטנים. לא, לא רבים. כשאתם שומעים שגרמנים נכנסו לטוניסיה, זה משהו, זה מלחיץ, זה מעורר דאגה, חשש. בטח, זה מה... אנחנו, המצאי התקשורת שלנו היה העיתון. רדיו מעט מאוד היה. העיתון, היינו צמיעים לקחת את העיתון ביד ולראות מה קורה, והייתה לנו שמחה, אם נניח, הייתה להם איזה כישלון לגרמנים. כי ידענו, אם התקרבו אלינו, ידענו ברמזים שיש שואה, שלא טוב שם. הגיעו איזה שהם פליטים מאירופה בין שנת 40 ל-42 אליכם? או שלא יצא לכם לא זוכר. אבל אתה אומר, היו שמועות, היו דיבורים באוויר שזה לא טוב. בטח. לא רק דיבורים, הרגשנו שלא טוב. המסחר היה, כמו שאמרת, מסחר, הזיתים, השמן, החיטה, היה, למכור ליהודי זה היה פסול. ממש מורידים את המעמד שלכם, זאת אומרת, אתם הופכים להיות... אנחנו כבר היינו אנשים זרים, אנשים שלא חשובים בכלל. למרות ש... טוב, אני אגיע אחר כך, מתי שנכנסו ממש, לא... מתי שבאו הגרמנים, ממש, מה עשו לנו? אז בוא תספר על היום הזה שאתה זוכר שפתאום נודע לך שיש בעיר שלכם גרמנים. לא, זה לא. זה לא היה בפתאומיות. הגרמנים התקדמו בכמה צירים. הגרמנים והאיטלקים היו ביחד. ציר אחד מהמז'ינו, קו מז'ינו, שם זה היה קשה מאוד לפקוע אותו, לעבור אותו, זה על יד גבס, וזה היה להם מאוד קשה לחדור. ציר אחד מן הים, דרך טוניס, והם כל פעם התקדמו. ואנחנו ידענו שיש התקדמות. וחרדה גדולה הייתה מההתקדמות הזאת, ואז פתאום אנחנו רואים ברקע אמריקאים, בני ברית. ובעיר שלנו, מהעיר שלנו הייתה בין, הם היו באלג'יר, באו מאלג'יר, בני ברית, והגבול 150 קילומטר, והעיר הייתה מעבר בשביל להתקדם הלאה. ולהתקדם הלאה זה... זה הרים גבוהים, נקניקי הרים, הייתה מלחמה עקובה מדם, קשה מאוד. היהודים לא גויסו למלחמה הזאת, אבל היו יהודים בתוך הבריגדה וכולו, והערבים התקדמו, כלומר הגרמנים התקדמו עד לילה אחד, אני זוכר לילה אחד. זה היה לילה ארוך, שכשקמתי בבוקר לא ידעתי מתי היה אתמול, איך היה אתמול. כמעט. למה? מפני שהיה שומעים הרבה תנועה של שריונים, שריון, אנחנו היינו על יד הכביש, טו, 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 כל הלילה.
פתחנו את הדלת ואומרים שהאמריקאים בורחים, הגרמנים נכנסים. חלק מהיהודים שהיו מטופלים פחות במשפחות וכולו, הלכו ביחד עם השריון למקומות שלהם. האמריקאים ברחו, כלומר נסוגו לכיוון תבסה, כן. לא תבסה, כן. וחלק הלכו איתם והלכו ברגל איזה 70-80 קילומטר ביחד, והם נקלצו שם בתבסה וחזרו אחרי המלחמה, ואנחנו נשארנו בעיר. יש שלב שיש גרמנים בתוך העיר שלכם? בוודאי. שיש? עכשיו נכנסו הגרמנים. ברגע שנכנסו הגרמנים, והם רצפו אחרי האמריקאים, לא בנשק שלהם. זאת אומרת, האזור שלכם, אם הבנתי אותך, היה האזור שבו גם התנהלו קרבות. נכון. קרבות מרים מאוד. ואז הערבים התירו לעצמם את כל הרסן. והוציאו אותנו בכוח מן הבתים שלנו, ורכזו אותנו בבית אחד גדול של יהודים, יהודים גרו ביחד, חצרות כדי, ואמרו לנו שמחר בבוקר הדין שלכם יגיע. בעצם מה שאתה אומר זה שמי שמבצע את הפעולות נגד היהודים זה ערבים, זה לא גרמנים. ערבים, לא, הגרמנים לא ביצעו. ביצעו, נתנו להם את הכוח, הגרמנים. הערבים היו ככה, כולל הידידים ביותר של היהודים, כולל הזה שעזר לי בהכנת שיעורים, כשאימא שלי, זכרונה לברכה, אמרה לו, לזהר, אתה רואה מה עושים? אומר לה, מה לעשות? זה מלחמה. לא רצה לעזור. ולקחו באותו לילה, הלכו הערבים שבאו מהשדות, 25,000, זה קראו ג'יהד על היהודים, והלכו ובזזו את כל מה שהיה בבית. כולל דלתות וחלונות. לא השאירו כלום.